אנחנו נפתור בעיית קיצון שקשורה למהירות. נתון שמגדלור A, מנקודה A שמגדלור נמצא 1 קילומטר מנקודה B, צפונה מנקודה B. צפונה זה למעלה. על חוף ים, המסתרע ממזרח למערב. עכשיו, 6 קילומטר מערבה מנקודה B נמצאת נקודה C. 6 קילומטר מפה מנקודה B נמצאת נקודה C. גם היא על חוף הים, כלומר נקודה C על חוף הים. אדם הנמצא במגדלור מעוניין להגיע לנקודה C, מה שהוא עושה, הוא עוזב את המגדלור בסירה במהירות 6 קמ"ש, 6 קמ"ש. 6 קמ"ש, 6 קמ"ש. מפה, עד לפה עם סירה, כי פה זה הים. פה הוא יורד, ומה אומרים לנו? הוא הולך ברגל, איפה זה? כן. משם הוא ממשיך ברגל, בהליכה של 6.5 קמ"ש. זה קמ"ש, וזה 6.5 קמ"ש. טוב, אז אומרים לנו שהוא מפה, מהמגדלור עד נקודה P, הוא שט בסירה במהירות 6 קמ"ש, ומנקודה P הוא ממשיך נקודה C בהליכה מהירות 6.5 קמ"ש. שואלים אותנו, מה צריכה להיות, בואו נראה את זה מדויק, באיזה מרחק מנקודה B צריך האדם לעגון? איפה הוא עגן? הוא שט עד נקודה P ועגן פה. שואלים, איפה הוא צריך לעגון? על מנת שהזמן שיגיע מ-A ל-C יהיה מינימלי. בואו נבין רק את העניין הזה. נקודה P יכולה להיות בכל מקום פה. פה, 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 פה. בכל מקום שהוא יעגון, הוא יגיע לנקודה P במהירות 6 קמ"ש ומפה בהליכה. יש איזושהי קומבינציה של נקודה P שנמצאת איפשהו פה, שאם אנחנו נשלב את השייט עם ההליכה, זה יהיה זמן הקצר ביותר. אנחנו צריכים לדעת איפה הוא צריך לחנות על מנת שאם ישות מפה ל-P ומ-P ילך ל-C ברגל, זה יהיה הזמן המינימלי. אז אנחנו נבטא את הזמן הנסיעה שלו מהמגדלור עד נקודה C. היות ואנחנו מחפשים איפה שהוא יעגון, שואלים באיזה מרחק מנקודה B, אז אנחנו נקרא למקום הזה, למרחק הזה, X, מ-B ל-P. זה מה שמחפשים. והיות וכל זה 6 קילומטר, אז הקטע PC זה שיש פחות X. בואו נבטא את, נבנה פונקציה שמבטאת את זמן הנסיעה שלו. אז בואו נראה. FX, יש לו קטע ראשון, מפה עד לפה. אנחנו נבנה פונקציה שמבטאת את הזמן. יש לנו את המהירות, אין לנו את הדרך, אבל אפשר להסתכל מהר מאוד ולראות שבעזרת פיתגורס נוכל למצוא את המרחק מ-A ל-P. זה ניצב בריבוע ועוד ניצב שני בריבוע, X בריבוע ועוד 1 בריבוע, שזה 1 שורש. זה המרחק מ-A ל-P. ולכן הזמן שייקח לו מ-A ל-P זה שורש X בריבוע פלוס 1 חלקי המהירות 6. אחר כך הוא מגיע לנקודה P עד נקודה C. מה הזמן שייקח לו? דרך, שזה 6 פחות X, חלקי המהירות, חלקי 6.5. כמש. ביתנו, בנינו פונקציה שמבטאת את הזמן ההליכה שלו בהינתן X. כל פעם ש-P תעבור, תזוז מפה לפה, ה-X ישתנה ונקבל פה זמנים שונים. מכל הזמנים האלה אנחנו מחפשים את הזמן המינימלי. טוב, מה זה לחפש זמן מינימלי? בעצם למצוא את המינימום של הפונקציה הזו. אז נגזור אותה. F טאג שווה. אני אגזור את השורש, השש יכול לחכות במחנה למטה. אני אגזור שורש. זה 1 חלקי 2 שורש. x בריבוע מינוס 1 ועוד 1 כפול נגזרת פנימית שזה 2x וכל זה חלקי 6 ועוד זו נגזרת יותר פשוטה. שימו לב, זה לא נגזרת של מנה, אין לנו נעלם במחנה, זה בסך הכל הנגזרת של המונה, הנגזרת של ה-x שם, מינוס x חלקי 6.5, כי רק גוזרים את המונה, נגזרת של 6 זה 0, נגזרת של מינוס x זה מינוס 1. בואו נסדר את זה. יש לנו פה את השתיים, שתיים מתבטל, אז בואו נמחק, מצטמצם, נמחק את זה. על פי כלל האוזן, אם נשים פה אחד, השש עולה לפה, נשים אותו בצד הזה, הוא עלה לפה. ויש לנו פלוס
במינוס, אז זה בסך הכל מינוס. אז מינוס x חלקי 6.5. טוב, אנחנו צריכים להשוות. רגע, לא, מאיפה זה בא מינוס x? נגזרת של המונה, אמרנו מינוס 1. אז מינוס 1 זה פה. בסדר? נחליף טוש. נראה מה קורה עם האחרים. טוב, כדי למצוא נקודת קיצון, אנחנו פשוט נשווה ל-0. x חלקי 6 שורש x בריבוע פלוס 1 מינוס 1 חלקי 6.5 שווה 0. ניקח את ה-1 חלקי 6.5, נעביר אותו אגף, ולכן הוא יהיה בפלוס. הנה, עברנו אותו. לפני זה נעשה איזה כפל בהצלבה, זה כפול זה שווה לזה כפול זה, אז יש לנו 6.5 x שווה ל-6 x בריבוע פלוס 1. לפני שאני מעלה בריבוע, אולי אנחנו נחלק ב-6, כמה שאני אוהב כמה שפחות מספרים. 6.5 x חלקי 6 שווה ל-x בריבוע פלוס 1. זה אני לוקח בעזרת מחשבון, אני עושה 6.5 חלקי 6. עכשיו אני מעלה אגפים בריבוע. 6.5 חלקי 6. זה יוצא איזה מספר לא ידיעותי, אבל לא משנה לי כרגע, אני מעלה אותו בריבוע. קיבלתי, אני ארשום מה קיבלתי. אחד. ו-25 חלקי 144 x בריבוע, לא לשכוח, גם ה-x עולה. זה, אנחנו לוקחים מחשבון, מעלים את המספר הזה בריבוע, וה-x עולה בריבוע, שווה גם אגף ימין אלינו בריבוע, ולכן השורש נעלם. אני אעביר מפה x בריבוע, מינוס x בריבוע. מינוס x בריבוע בעצם יורד מפה, אז השלם יורד, בעצם נשאר לנו רק 25 חלקי 144 x בריבוע שווה 1. בואו נוציא שורש מכל האגפים, או אתם יודעים מה, בואו נעביר את הזה, נכפול כפול 144, נקבל ש25x בריבוע שווה 1, שווה 144, נחלק ב-25, x בריבוע שווה 144 חלקי 25. נוציא שורש, כי אנחנו רוצים לדעת כמה x, ומה שמעניין אותנו זה ה-x החיובי, כי אנחנו מדברים פה על דרך, אז שורש של זה, שורש של 144 זה 12, ושורש של 5, של 25 זה 5. 12 חלקי 5 שווה 2.4. ה-x צריך להיות 2.4, זה נקודת קיצון חשודה, חשודה כמינימום. בואו נוודא שזה נקודת מינימום, אנחנו נוכל לעשות את זה או בנגזרת שנייה, אני אבטר כרגע נגזרת שנייה, כי צריך קצת לאבד את הנגזרת שלנו. אני אעשה על ידי הצבא, על ידי מיני טבלה כזו. יש לנו נקודת קיצון, 2.4, שימו לב, מסתכל על תחום ההגדרה, אני זורק מבט, זה כל x, פה המחנה, השורש לא יכול להיות שלילי. אבל זה, זרקתי מבט, רק פה אני אציב 1 משמאל ו-3 מימין. בואו נראה, נציב בנגזרת, זה צריך להיעזר במחשבון. זה יוצא 1 חלקי 6 כפול שורש 2, 1 כפול 1 חלקי 6 כפול שורש 2 מינוס 1 חלקי 6.5. קיבלתי שלילי, שלילי, ולכן הפונקציה יורדת מפה. נציב גם 3, נקבל חיובי, ולכן הפונקציה עולה פה. אני אשאיר את זה, כי עוד מעט אנחנו צריכים את זה. בסדר, אז הוכחנו שזו נקודת מינימום, ולכן הנקודה P צריכה להיות במרחק 2.4 קילומטר מנקודה B. שואלים אותנו, מצא את הזמן המינימלי. מה זאת אומרת מצא את הזמן המינימלי? נלך לפונקציה שמבטאת זמן, זוכרים זו הפונקציה שמבטאת זמן, ונציב בה את ה... x שווה 2.4. פשוט להציב f של 2.4, כי זה הזמן, זה ה-x שנותן לנו זמן מינימום. 2.4 בריבוע, ועוד 1, שורש חלקי 6, פלוס
3.6 חלקי 6.5, אני אסתכל, זה 77 חלקי 78. זה סעיף ב', ברשותכם רק סדר רגע את התאורה, שלא תשבש לנו את הלוח. הנה, נכוון אותה, עוד רגע, תקלה. יופי. סעיף ג', בואו נראה מה אומרים בסעיף ג', מצא את הזמן המקסימלי עם נתון שהנקודה P יכולה להיות גם בקצות הקטע BC. מה זאת אומרת? אומרים P יכולה להיות גם פה וגם פה. למצוא את הזמן המקסימלי. עכשיו, מה זה למצוא זמן מקסימלי? הלו גזרנו את הפונקציה וקיבלנו נקודת קיצון אחת ב-2.4. אבל תזכרו, כאשר אנחנו מגדירים פונקציה גם בקצוות, יש לנו נקודות קיצון בקצוות, לא נקודות קיצון פנימיות שאנחנו מקבלים אותם על ידי השוואת נגזרת לאפס, אלא על ידי בדיקה בקצה. בואו נסתכל רגע. X זה 2.4. אם אני הולך, מזיז את P ימינה עד נקודה B, כמה X יהיה? 0. אז הקצה שלו 1 זה 0. ואם אני אקח את נקודה P, שימו לב, מושך עד לפה, כן, מביא את נקודה P עד לפה, אז X יגדל לתפוס את כל הקטע BC ויהיה 6 קילומטר. אז הקצה של הפונקציה שלנו זה בין X שווה 6 לבין 0. ועכשיו בואו נבדוק מה ערך הפונקציה בקצוות. קודם כל אנחנו רואים שבקצוות יש לנו מקסימום. אתם רואים? פה זה מינימום, הפונקציה פה משמאל, יש פה 6, משמאל היא עולה, ולכן זו נקודת מקסימום, ופה בקצה 0, אנחנו רואים שהפונקציה זה 0, הפונקציה יורדת מימין, מה שאומר לנו שזו נקודת מקסימום. אז שתי הנקודות בקצה הן נקודות מקסימום. בסדר? הנקודות קיצון, נמצא אותן בקצה, בקצוות, זו שתיתן לנו את הזמן הגבוה ביותר, היא המקסימום המוחלט, זה הזמן הארוך ביותר, הזמן המקסימלי. בואו נבדוק, נציב 0, איפה? בפונקציית הזמן, נראה כמה זמן נקבל. 0 ועוד 1 זה שורש שישית, פה יצא לנו שישית, ועוד 6 פחות 0, ועוד 6 חלקי 6.5. הזמן המתקבל זה 1, לא, נעשה את זה ככה, 85 חלקי 78 שעות. זה הזמן שמתקבל כאשר x שווה 0. מה זה x שווה 0? אנחנו לקחנו את p לפה, לנקודה b. נעגון פה, אנחנו נעגון בנקודה b. בואו נבדוק אם נעגון בנקודה c, מה קורה? ה-x שלנו זה 6, נבדוק מה קורה בקצה הימני, כאשר x שווה 6, 36 ועוד 1, שורש של 37 לחלק ל-6. אני פשוט מציב בפונקציה של הזמן. ועוד, מה זה? 6 פחות 6 ועוד 0. קיבלנו שהזמן הוא, כמה זה? 1.01, רגע. אני אבדוק את זה עוד פעם. 37, שורש של 37, חלקי 6 ועוד 0. לא יודע, 1.01 שעות, וזה כמה? 85 חלקי 78, 1.08. זה זמן ארוך יותר, ולכן הזמן המקסימלי יתקבל כאשר x שווה 0, ומה יהיה הזמן המקסימלי? זה 85 חלקי 78, כמו שראיתם, הראשון נתן לנו את זה כאשר הצבנו 6, הצבנו 0, קיבלנו את הזמן הזה. זה הזמן הארוך יותר, לכן זה המקסימום המוחלט, אז זה הזמן הארוך ביותר. בואו נראה שזה, אנחנו עם התשובות של הספר. לפעמים אנחנו טועים, לפעמים הספר טועה. זה מבחן 34, שאלה 9. 1 ו-7, כן, בואו נבדוק רבע, כתבו את זה ב... 1 ו-7 חלקי 78, זה התשובה בספר. זה הכל, תודה רבה, להתראות.